ב-1878 יצאו 5 יהודים אל הדרך. מטרתם להקים את המושבה היהודית הראשונה, פתח תקווה. שטמפר בה, גוטמן בה, זרח ברנט, יואל מוישה סלומון, וגם מזרקי, הדוקטור הכסוף. הם היו 5 הרוכבים. ארבעת הרוכבים. הרוכבים. טוב, אני מציע שפה אנחנו נבנה את רחוב משה סלומון, פה רחוב סלומון משה, ושם שדרות סלומון משה סלומון. מה? צודק, כמובן. וכאן סמטת מזרקי. וואה. על שם משה יואל סלומון. ידידיי, היום אנחנו מתחילים לבנות את המושבה הראשונה בארץ ישראל. קדימה! היום נבנה את ביתנו. היום? עכשיו! אז קדימה, לעבודה! אל המלאכה! אפשר איזה הפסקונת קודם, אני מותש. ידידיי, אני יודע שהעבודה קשה. אכן מה לעשות. באנו לפה לארץ שוממה, בלי אף נפש חיה. קפה מהביל? הגענו לקרקע בתולית, שוממה. חומוס? אבל יום אחד. מטלה במבוק? יום אחד אנחנו נקים פה חברה שוויונית. איך קוראים לך, חביבי? נביל. נביל, שם יפה. תגיד, נביל, מה אתה עושה ב-20-30 שנה הקרובות? אנא ערף, לא תכננו כל כך רחוק. נו, אתה רואה מזרקי, זה לא כזה קשה לבנות עיר. לא, ממש לא.